אוקיי, פנייה, איך מתנהגים בפנייה? קודם כל, יש את כל הנושא של היגוי הפוך. מה זה אומר היגוי הפוך? כשאנחנו רוצים לפנות שמאלה, אנחנו ניתן טיפה דחיפה עם יד שמאל ומשיכה עם יד ימין. למעשה הגלגל יהיה טיפה בזווית כזאת, יהיה לו יותר שטח לפנות שמאלה. ובפנייה ימינה זה בדיוק הפוך. אנחנו ניתן סטגה טיפה שמאלה, דרך ממש בעדינות של תקיפה עם יד ימין ומשיכה עם יד שמאל. שוב, יהיה שטח מגע ואנחנו נפנה. אם אנחנו רוצים לפנות בפניות טיפה אדוקות, בגלל שאנחנו רוצים למעשה עם הגז מוביל את האחורי, אנחנו נרצה טיפה לשים משקל על הכידון, שהגלגל הקדמי יהיה לו יותר אחיזה, שיעקוב אחרי האחורי, ואנחנו נרצה להעביר משקל לכיוון הפנייה. זאת אומרת, אנחנו פונים ימינה, אנחנו נרצה טיפה להביא את הכתף ואת הברך ימינה. אנחנו נפנה טיפה שמאלה, אנחנו נרצה להביא טיפה כתף וברך שמאלה. שוב, נסיעה ברקוב, נסיעה בגשם, אנחנו שומרים על גז קבוע, בלי הפתעות, בלי מכות. ניהול אנרגיה. ניהול אנרגיה זה משהו מאוד מאוד חשוב. הבן אדם שרץ הכי מהר בעולם, הוא רץ 20 קמ"ש, 30 קמ"ש, כמה רץ הבן אדם הכי מהר בעולם? 15-20 קמ"ש. רץ בערך 20 קמ"ש. הראייה שלנו, המוח שלנו, הגוף שלנו, בנוי לעבוד ב-20-25, בוא נגיד 30 קמ"ש. והיום שאנחנו נוסעים ב-30 קמ"ש... אם אתה ממש עף, זה 30 קמ"ש. כן, אני עף 30 קמ"ש. והיום שאנחנו נוסעים ב-30 קמ"ש, העין שלנו והמוח שלנו יכול לאבד, והחושים שלנו את כל המתמצא. והיום שאנחנו נוסעים 60 קמ"ש, אנחנו נוסעים פי 2 מהמהירות שהעין שלנו והמוח שלנו יכול לאבד את הנתונים. עלינו ל-90, עלינו ל-120, עלינו ל-150, אנחנו פי 3, פי 4 במהירות שהמוח שלנו יכול לאבד נתונים. לכן, ככל שאנחנו עולים במהירות, אנחנו צריכים לצמצם כמה שיותר הפרעות ולהתרכז כמה שיותר בנהיגה. כשאני נוהג, אני מנסה לנהוג או בצד הכי ימני או בצד הכי שמאלי. אוקיי? כשאנחנו עושים בצד הכי ימני, אנחנו לא צריכים לדאוג על רכבים בצד ימין שלנו, אנחנו צריכים רק לדאוג על קדימה, שמאל ואחורה. אני לדוגמה נוהג כרגע הקטנוע 125 סמ"ק. אני לא עוקף אף אחד. אין לי מה להסתכל מקדימה. כשאני עושה בנתיב הכי ימני, אני מסתכל בצד שמאל שלי, האם מישהו בא להסתכל לי בנתיב? מסתכל מאחוריי, האם מישהו בא מאחוריי בפול גז, ואולי אני צריך להיזהר. אוקיי? אז זה מה שקורה שאתם בנתיב הכי ימני. כשאתם באים לפנות שמאלה, אתם בנתיב הכי שמאלי, נסתכל מי מאחוריי, מי מהצד שבא להיכנס פנימה ומי מלפניי. אוקיי? נסיעה במצב של גשם מצריך מאיתנו, חוץ מלדעת מי נמצא מאחורינו ומי נמצא בצדדים שלנו, מצריך אותנו להתרכז מאוד בנהיגה, להתרכז מאוד בלשמור על אחיזה. לכן הריכוז שלנו הוא צריך להיות הרבה יותר גבוה. כשאתם באים מתכננים נסיעה, במיוחד בסוף יום, בתחילת יום, אחרי בילוי, תיקחו בחשבון שאתם עומדים לנסוע הביתה 20 דקות, חצי שעה, 10 קילומטר, 15 קילומטר, שיהיה לכם מספיק ריכוז, מספיק אנרגיה לנהוג בצורה שקולה הביתה. לא להגיע למצב שאתם סחוטים וצריכים לנסוע הביתה סחוטים, ולא יהיה לכם מספיק ריכוז לשים לב לאחיזה, לשים לב לתנועה מסביבכם, אוקיי? לקחת בחשבון, אני צריך לנסוע הביתה, האם אני יכול להישאר אצל החברים עד 11:30 בלילה, עד 12 בלילה, עד 12:30 בלילה? האם אני יכול לשתות עוד כוס של וודקה, עוד חצי ליטר בירה? כי אני רוצה להגיע הביתה בשלום, אני צריך לשים לב גם לאחיזה וגם למשתמשי כביש מסביבי. ומה החוק? מה הדבר הכי חשוב בנהיגה על דו-גלגלי? כל הזמן מנסים להרוג אותי, לא רואים אותי. צריך לתת נקודת הנחה שלא רואים אותי. הבן אדם שפנה על מצדד, הוא רוצה להרוג אותי. תמיד להיזהר. נכון, מתנהג כאילו לא רואים אותנו, אוקיי? אוקיי, התנהגות בגשם.
התנהגות בגשם, כפי שאמרתי, האנרגיה פה היא כפולה. למה האנרגיה היא כפולה? כי אנחנו צריכים לשים לב המון על אחיזה. כשאנחנו עושים בגשם בירידה, אנחנו צריכים לשים שוב דגש על תנועה אחורה. גשם, אנחנו צריכים לשים לב שלא נכנס לנו מים לכפפות. צריכים לשים לב שלא נכנס לנו מים לתוך הנעל. התת-מודע שלנו תמיד יחפש לברוח ממכוניות שמרימות עלינו מים. זה נהיגה הרבה יותר קשה. כשאנחנו עושים בגשם, לפעמים יש לנו ערפל בתוך הקסדה. לפעמים יש לנו מים על הקסדה. יש לה צמיגים חריצים לפינוי מים. לרוב הפינוי מים מתחיל להיות פחות יעיל ב-100 קמ"ש, 90 קמ"ש, 110 קמ"ש. לכן מומלץ שאנחנו תמיד נשמור על מהירות שהיא טיפה יותר נמוכה מהמהירות הממוצעת שאנחנו רגילים לנהוג בה. אז אנחנו צריכים לקחת בחשבון שנסיעה בגשם, נסיעה שבדרך כלל לוקחת לנו 20 דקות, היא תיקח חצי שעה. נסיעה שבדרך כלל לוקחת לנו רבע שעה, לא לקחת 20 דקות. אנחנו הרבה יותר איטיים לתכנן את הנסיעה לעבודה, לבית, בטיפה יותר זמן, שניסע שוב בצורה שקולה ומחושבת ולא במהירות, בלחץ. צריכים להספיק, נלחץ יותר על הגז, פחות נשים לב לאספלט ואנחנו נחליק. מיקום בנתיב. אנחנו בעיקרון רוצים להיות תמיד, רואים אותי פה? אוקיי, אנחנו תמיד רוצים להיות במרכז של הנתיב, אוקיי? ולפעמים נכון יש את החצים האלה בכביש, אנחנו רוצים להיות טיפה משמאל לחץ, אוקיי? אנחנו רוצים להיות טיפה תמיד משמאל לחץ. אולי אני אביא יותר קרוב, שישמעו אותי יותר טוב. אנחנו רוצים להיות על מרכז הנתיב תמיד, ואם יש חץ לנתיב אנחנו רוצים להיות טיפה משמאל לחץ. אנחנו רוצים לתפוס נתיב, אוקיי? ברגע שאנחנו מגיעים לרמזור, אנחנו רוצים לעבור בין המכוניות, להגיע לראש הטור, מומלץ לעשות את זה תמיד מצד שמאל לרכב, ותמיד להסתכל במראה שלו, לקלוט אם הוא רואה אותנו. לנסות לא לעבור בין מכוניות, כשאתה יודע שהנהג לא רואה אותך, אפילו הייתי אומר להסתכל להם לצמיגים. אם אתם קולטים שהצמיג טיפה אליך, יש סיכוי שהוא הולך לתת גז וכנס לך לתוך הנתיב, לעצור רגע. תמיד עדיף לחכות שנייה ולא להיות על הרצפה מוסך בלגנים. זה מיקום בנתיב. כניסה לצומת. גבריאל, אין לנו פח. נכנסים בנו, זה נכנסים ברגל שלנו, זה נכנסים בגוף שלנו. נכנסים בנו, הפילו אותנו על הרצפה, פלסטיקה, בלגנים, אמבולנס. נכנסים לצומת, קודם כל יודעים מה קורה בצומת. יודעים מי מצד ימין, מי מקדימה, מי מאחורה. נכנסים לצומת, מסתכלים על הצומת. יש בצומת מים, יש בצומת חול. כניסה לצומת עם משהו מאוד מאוד מחושב. כניסה לצומת בכביש מהיר, היום אנחנו יודעים שאמורים להיכנס לצומת בעד 70 קמ"ש. לנסות לשמור על 70 קמ"ש, עוד פעם, לדעת שנכנסים פנימה מה הולך בתוך הצומת. להיות עם אצבע או שתיים על הברקס, שאם קורה משהו בתוך הצומת, אתם יכולים לבלום. עדיין רץ? יש בטריה? סבבה. כפי שאמרתי, חול על הכביש, מים על הכביש, אנחנו לא דופקים ברקסים, אנחנו לא מאיצים, אנחנו לא מאיטים, אנחנו נוסעים לשם, גז קבוע, מחזיקים את הכידון לא נעול, שאם החול ירצה להזיז טיפה את הקטנוע, לתת לחול להזיז אותנו, ולא לקטנוע להתעכב וליפול, ועוברים אותם. נהג משתולל על כביש לפניי או מאחוריי. אתם נוסעים לכביש, פתאום אתם קולטים במראה איזה מישהו משתולל בין מכוניות, אתם נוסעים בכביש, אתם קולטים מישהו מלפניכם, דופק גז, דופק ברקס, קודם כל, להישאר במהירות קבועה. שוב אני אומר, לא להאט, לא להאיץ, להישאר במהירות קבועה, להשאיר אותו בתוך הטווח ראייה שלכם מלפניכם. לתת לו להשתולל מלפניכם, שלא יהיה מאחוריכם. אם אני קולט נהג משתולל מאחוריי, אני עובר טיפה לימני, טיפה מעט, נותן לו לעבור אותי, שאני אדע איפה הוא משתולל. הוא יהיה מאחוריי, הוא פתאום יביא מכה של גז, יחליק מאחוריי, ייכנס בי, תעצור. הטלפון.